שלום לכם וברוכים הבאים לפודקאסט הפועל באר שבע בערוץ הפודקאסטים של וואן. אנחנו עם עוד פרק קונפרנס ליג אחרי המשחק של הפועל באר שבע, פעם אחרי המשחק נגד דלבסקי סופיה. המשחק הראשון מבין שניים במסגרת הסיבוב השלישי של מוקדמות הקונפרנס ליג. עוד משחק, תשמע, מאכזב, אני חושב, בסך הכל הפועל באר שבע סיימה בתיקו אפס. בלי יותר מדי מצבים, שוב אותם בעיות. הגישה קצת השתנתה, ראינו את הפועל באר שבע יותר אה, אנרגטית, נמרצת, אה, כל הדברים הללו, אבל בסך הכל אני חושב שהקהל הצביע קצת ברגליים, טרנר לא היה מפוצץ כמו שאנחנו רואים לראות אותו, בטח לא במסגרת אירופית. אה, דובב גבאי, מה נשמע? ברוך השם, הכל בסדר, הכל באמת טוב. נו, מה אתה אומר? אני מסכים עם מה שאתה אומר, שהגישה היא השתנתה, זה נראה הרבה יותר טוב. אני יכול להיות יותר מעודד מהמשחק הזה מאשר מהמשחקים הקודמים, להגיד לך שזה מושלם ממש לא. רחוק, אבל... רחוק, רחוק, רחוק מאוד, רחוק, רחוק מאוד, מאוד מושלם. נכון, אבל uh, עדיין ראיתי כמה וכמה נקודות שבאמת uh, זה יכול uh, uh, להשתנות. ואי אפשר לצפות בעצם שהם יהיו מ-0 ל-100 במשחק אחד, בטח אחרי הטראומה שהם סוחבים איתם מהמשחק נגד מכבי תל אביב, שהגיע הזמן שהם יצאו מזה די, כאילו עבר הרבה זמן. אני כן מצפה מהם לשנות את זה ולקחת יותר על עצמם, ודי מספיק שיהיו עם ביטחון יותר. איך אתה רואה את כל הזאת? דיברת על טראומות. מן הסתם אתה מתקבל למכבי תל אביב? אבל uh, מה אתה אומר על שבוע כזה, או, לא, זה לא שבוע, זה בוא נגיד מיום שני עד יום המשחק, יום חמישי, אחרי מה שקרה עם רמזי, פתאום קורה איזה אירוע בחדר הלבשה, יש אירועים שיוצאים החוצה וקורה מה שקורה, יש אירועים שלא יוצאים ואז אפילו יותר קל, אתה יודע, להבליג את זה וזה לא בדיוק מחלחל ואפשר ככה להוציא את זה החוצה עכשיו אתה נמצא בחדר הלבשה, אתה יודע מה זה, אני בטוח שעברת כמה וכמה טאקלים, חלקם יצאו, חלקם לא יצאו, אבל כשמשהו יוצא, בטח בפרופיל כזה, שחקן כמו רמזי צפורי, רק לכל המאזינים שלנו שאולי לא שמעו, למרות שלא נראה לי שדבר כזה קרה, תקרית חמורה מאוד באמון הפועל באר שבע ביום שני, לפני האמון סליחה, תקרית או פרשת השש בשך שהתחילו לקרוא לה בגלל... המשחק של רמזי ספורי עם שגיב יחזקאל שהתפתח לקרב אגרוף, תקרית אלימה, לא יודע איך תקראו לזה, בין רמזי ספורי לבין שאליאס, שמה שאנחנו הבנו לא הגיב ולכן דרך הטיפול בו הייתה שונה, לכן רמזי ספורי לא נכלל בסגל המשחק, הוא מושעה בעצם עד יום ראשון, וזה הוסיף עוד משהו, עוד איזה... אבן בקיר הסלעים של הפועל באר שבע בתחילת העונה הזאת. תספר לי מהזווית שלך האישית, אפילו אם קרה לך איזה מקרה כזה בקריירה, איזה סיפור, אם אתה יכול לשתף של פעם שהיה משהו שיצא החוצה או לא יצא החוצה, ואיך מתמודדים עם זה גם כאילו. קודם כל זה חשוב לי לציין שאני נגד אלימות, וכל אלימות שהיא גם אלימות מילולית. אבל אנחנו מתעסקים בכדורגל ולפעמים דברים כאלה קורים. להגיד לך שבסדר גודל של מה שקרה בהפועל באר שבע עם רמזי? רגע, לא. עוד משהו שנייה. צריך להגיד שגם רמזי איבד את השליטה אחרי ששאליאס קרא לו, לפי מה שאנחנו הבנו, נרקומן, וזה מה שהוציא אותו בעצם מהכלים וגרם לו לראות מסך שחור. תמשיך. עדיין, אנחנו מדברים על משחק שש בש. כן, לא, ברור, השש בזה לא ה-issue, <אז> ומה שקרה, ברור ש... אין לזה מקום, אין לזה מקום בכדורגל. השאלה <אז> שלי, דובב, לי... מה קורה בחדר הלבשה, שאירוע כזה יוצא החוצה, וצריך להתכונן למשחק חשוב, בלי אחד השחקנים הכי משמעותיים בקבוצה? <אז> זה מפריע, בטח שהסיטואציה של הפועל באר שבע היא כזאת, שהיא מאוד מאוד לחוצה, וחסרת ביטחון, ואז מגיע מקרה כזה שהוא בכלל בכלל לא מוסיף למועדון. שוב, לא צריכה להיות אלימות במסגרת קבוצתית, בסך הכל הם גם חברים מאוד מאוד טובים, הדברים יצאו משליטה ו... ובאמת לא צריך להגיע למצב שאתה מרים יד על שחקן מהקבוצה שלך וחבר שלך או לא חבר שלך, אין לזה, אין לזה, אין לזה מקום בכדורגל בכלל, זה לא משהו שיצר שקט למועדון, שהוא גם ככה נמצא באי שקט תמידי עכשיו. אבל אתה... בוא נגיד, אתה היית פעם בסיטואציה כזאת? לא זכור לי, לא זכור לי. לא זכור לך, גם ליגה לאומית, גם ליגה זכור לי בעיטה של שחקן בשחקן אחר. מדבר איתך על חדר הלבשה שרק אתם רואים. באימון, באימון זה קרה. לא משנה. שני השחקנים מאוד מוכרים בארץ. אחד מהשחקנים בעט בחבר לקבוצה, מאמן העיף אותו. לצערי, המאמן גם בחר לשחק איתו במשחק אחרי זה, משהו שאני לא מתחבר אליו בכלל. אבל זה גורם לאי שקט גם בינינו, בתוך השחקנים, אנחנו לא טיפשים. איך מסתכלים על שי אליאס היום? איך יסתכלו על ספורי שהוא יחזור? איך מסתכלים על יחזקאל שהוא שבר את האף? זה... זה לא נעים, אתה יודע, אני עכשיו יחשוב כאילו, אני זה שי אליאס, אני נכנס אחרי שקיבלתי מכות ו... okay. בשש בשש, no. איזה פנים יש לי להראות במועדון? או ספורי עכשיו יחזור, כאילו, איך הוא חוזר לזה? חבל, הוא גם השחקן הכי טוב בהתקפה של באר שבע מתחילת העונה. זה לא רק פגע בספורי, זה פגע בכל הקבוצה. נכון, אבל השאלה שלך, אגב, אני חייב להגיד גם משהו. כל מי שאוהדים של הפועל באר שבע מנסה להשוות הסיפור הזה לסיפור של ג'וסואן וכל זה, שונה לחלוטין. אני לפחות, מה שאני יודע, רמזי ספורי, באמת שחקן רגוע מאוד, ילד טוב, מגיע ממשפחה טובה, שפשוט איבד את הראש, וראה פתאום מסך שחור על איזה תגובה, ש... או איזה הרע, שאתה יודע, אני אולי יכול לראות אותה כמשהו שהוא סלנגי, ואחד כמו רמזי או מישהו אחר יכול לראות את זה במשהו... מוציא מהכלים, ושוב, לא צריך להגיע למצב הזה. אסור להגיע למצב הזה. אתה יודע מה? לא משנה איזה, איזה מילה יוצאת למישהו אחר מהפה. לא צריך להגיע למצב כזה. זה ברור, אין פה שאלה בכלל. אבל אתה יודע, הוא מן הסתם נמצא בסערת רגשות. גם אליאס, אני בטוח, נמצא בסערת רגשות. ואני רוצה עדיין, לפני שאנחנו אה, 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 ניכנס למשחק, כי פשוט אני יודע שאתה מגיע מחדר הלבשה ואתה יודע מה זה. אני גם מכיר מה, את רמזי ספציפית, אישית. אה, שיחקתי איתו. הוא, לא, קצת, כזה, בדיוק, הוא לא כזה, הוא לא כזה, זה לא מאפיין, זה לא שחקן שמטיל אימים בחדר ההלבשה. לא, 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 ממש אלבשה. לא, ממש לא, ממש לא. כיף להיות איתו בחדר ההלבשה. הוא לא, הוא ממש ממש לא כזה. אני זכר בסטורי שרותם חתואל היה <laughs> מעלה אותו על בגדים, הוא תמיד הצחק, גם אם זה על עצמו, גם אם <laughs> זה <איזה> על <laughs> חברים. <laughs> קבוצה, נכון, נכון. זה לא משהו שמתאים לו, לא משהו שאופייני, וחבל גם על הטיימינג, כי גם ככה יש אי שקט במועדון, או. והוא השחקן שהוביל אותם התקפית, הוא היחידי באמת שנראה שיכול לעשות משהו בהתקפה של הפועל באר שבע, ושוב זה פגע גם בו וגם בקבוצה. מה עושים עכשיו? מה, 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 מה עושים עכשיו עם הסיפור הזה של רמזי? לדעתך, ברמת החדר, מה שאתה אומר, אם עכשיו רמזי מבקש סליחה... קודם כל הוא יצטרך להיכנס הוא ביקס, לחדר הוא הוא על... הוא ביקש סליחה... זה לא מספיק, זה לא מספיק להתקשר לשחקן עצמו. זה לא מספיק להתקשר אליו. הוא יצטרך לעמוד בפני ועדת משמעת, הוא יצטרך uh, לעמוד בפני כל החברים שלו לקבוצה ולבקש סליחה כנה ואמיתית, uh, ולצאת לדרך חדשה, אני לא חושב שצריך לעשות משהו מעבר לזה. בטח שזה לא איזה מקרה שחוזר על עצמו מספר פעמים. לכל אחד יש מעידות, יכול להיות שהוא מעט בצורה קצת יותר אגרסיבית. בהפועל עכשיו, דרך אגב, בהפועל עכשיו טוענים שזאת לא הפעם הראשונה שקורה איזשהו מקרה כזה של איבוד שליטה. אני לא יודע אה... מה היה בעבר. איתו. לא, לא, אוקיי, אני מדבר בכללי גם, לכל מיני סיטואציות שאולי כנראה משהו שקרה בעבר עם שחקנים אחרים, שאולי לא יצא החוצה. גרם לתחושה כזאת, ש... והצליחו להבליג את זה, אז אולי זה גם מה שהוביל לכך לכך ששחקן פתאום כן מרשה לעצמו, או בין אם זה שחקן שמרשה להעיר הערה, או בין אם זה שחקן שמגיב במהלך פיזי כזה או אחר, במכות, אגרופים, סטירה, וואטאבר. אם אני יודע שלא מענישים אותי, אוקיי? אני יודע שעכשיו אני אתן לך מכה ולא מענישים אותי. זה נותן לי לגיטימציה לתת לך מכה? לא. לא. צריכה להיות אחריות אישית. לפני הכל. לפני הכל. אני לא מסתכל עליך, אני אף פעם לא אסתכל עליך, לא בפן כלכלי, לא בפן מקצועי, ולא בפן של התנהגות. למה שאני אסתכל עליך? אם אתה לא התנהגת בסדר, זה נותן לי לגיטימציה להתנהג לא בסדר? לא. אני צריך תמיד לשמור על שפיות ועל התנהגות נאותה. בטח שאני בקבוצה, ובטח שאני מכבד את השחקנים שהם משחקים איתי, אוקיי? ורמזי פה טעה, אין בכלל אה, ספק. אבל עוד פעם, אם אתה שואל אותי, אה, ועדת משמעת, התנצלות כנה ואמיתית בפני כל הקבוצה, ויציאה לדרך חדשה. ובאמת שהשחקנים יבינו שגם אם מישהו עשה משהו, זה לא נותן להם לגיטימציה להתנהג ככה. מה אתה היית עושה, אם זה היה תורי בך? זה מה שהיית עושה? זה מה שהייתי עושה. ומבחינתי לניל ברדה יש איזה משהו שהוא יכול, יכול להבליג את זה בתור אחת שצריך, אתה יודע, דווקא בסיטואציה רגישה כזאת, אה, לשמור חדר הלבשה בריא, תקין. עושה את זה ומסביר לכל השחקנים שאני לא אהיה מוכן לקבל התנהגות כזאת בעתיד, ולא משנה מי השחקן הבא שעושה את זה, לא נמצא בקבוצה, לא משנה מי הוא, גם אם הוא יהיה הכוכב הכי גדול של הקבוצה, להתראות. כן, אני, אני באמת מקווה בשביל רמזי, בשביל אליאס ובשביל הפועל באר שבע שיצאו למצוא את הפתרון באמת איך, איך להתקדם לקראת ההמשך, כי אין ספק שמדובר בסיטואציה לא פשוטה. אנחנו ראינו אתמול כמה רמזי היה חסר להפועל באר שבע. יש שיגידו, אתה יודע שיש דברים שיותר גדולים מהמשחק, אבל... אני חושב שבסך הכל, אתה יודע, אם רמזי, זה אם ההתנהגות הזאת הייתה התנהגות שמאפיינת אותו לאורך זמן, אז אה, אולי היה נכון לעשות משהו אחר, אבל אני לפחות מההיכרות שלי, מה שאני שומע, רמזי לא בן אדם בעייתי, ויש יש לפעמים שיש את הבריחות האלה. ואולי הוא, הוא יצטרך, ואולי הוא יצטרך לעבוד על זה עם עצמו. ואולי זה משהו שאגב, הפועל באר שבע כן אה, יבקשו מהשחקן, אם יחליטו להשאיר. ולהמשיך הלאה לעבוד על הדברים האלה. אבל בואו בוא, בוא נמשיך לדבר על המשחק. בואו נתחיל לדבר על המשחק יותר נכון, כי דיברנו עכשיו לא על דברים שקשורים לכדורגל. אז 0-0 לבסקי סופיה, באר שבע פותחת את המשחק עם כמה הפתעות בהרכב. קודם כל, מרציאנו פותח בין הקורות, איאד אבו אביד, מגן ימני. יחד איתו, מיגל ויטור, מריאנו בררו, שככה תורגל לפרקים באיומון המסכם. ו באמת קיבל את המקום ב-11, אלדר לופז חוזר מפציעה. בקישור ראינו את שי אליאס, שאני חייב להגיד שקצת הופתעתי שהוא פתח, כי דווקא בפן המנטלי הייתי בטוח שבכל הסערת רגשות שהוא עבר הוא לא הוא יפתח. הוא צלח את זה. ועבר את זה טוב, לדעתי מהמצטיינים שהוא במשחק, <laughs> רועי גורדנה, אדריאן פאון, כריסטופר פטרסון, פטריק לימאלה וגיא בדש. זה היה ההרכב, בואו נתחיל לעבור עליו בסך הכל מההתחלה. אופיר מרציאנו, תשמע, לקח כמה הצלות. אני חושב שהמצטיינים שה היו מההגנה של הפועל באר שבע, מן הסתם, כי התקפה חושך מצרים. מרציאנו לקח איזה הצלה אחת, לקח נגיחה, מחצית שנייה, לדעתי שער כמעט בטוח. נכון. ומיגל ויטור, שתי הצלות ענק, אני לא יודע מה הפועל באר שבע היית עושה בלי מיגל ויטור, עם כל הביקורות שהיו... היה לו גם מזל אבל במחצית השנייה. נכון, עשה שם טעות. נכון, עשה שם טעות. כן, מה אתה אומר על חוליית ההגנה? אני תכף אני אגיד את מה שאני רוצה להגיד על אבו עביד. בהגנה זה היה נראה יותר טוב, למרות שעדיין הם לבסקי הגיעו לכמה הזדמנויות שהם היו צריכים לכבוש. מה שהופתעתי זה שבררו שיחק בלם. בלם. כן. אגב, זה זה תפקיד. זה זה תפקיד שהוא לא פעם ראשונה עושה אותו. כשהוא אולי כשהוא שיחק בארגנטינה. של חמש. לא, גם, לפעמים, גם בקו ארבע גם בקו חמש הוא שיחק בתור בלם, גם בימה בארגנטינה. כדור. כן, נכון, כי זה משהו שמאוד מאוד חסר. גם בארגנטינה, מאיפה שהוא הגיע, שהוא שיחק בזמנו בראסינג והוא שאל עוד קבוצה, הוא גם שיחק לפרקים בתור בלם, בבאר שבע יותר אחורי, אבל... הוא עושה טס גם בעונה שעברה, כשטיבי פצוע ואבו עביד פצוע, הוא היה זה ששחק בתור בלם. אני להגיד לך לדעתי... שהוא בלם? לא. כי בל... בל... לא אין, אין לו את הלוק של הבלם הזה, הטרסון לא הגבוה. מרוויחים מזה משהו אחר. מרוויחים מזה הנעת כדור. במשחק הקודם, באר שבע נתקעו אה, הרבה פעמים בתוך השש עשרה שלהם, נכון. בהנעת כדור. היו המון מקרים שהוא פשוט לקח את הכדור ועשה דריבל באמצע כי לא באמת שומרים אותו והוא בא עם הפנים יותר קל לו לבוא מהעמדה היותר אחורית ואפילו פעם אחת אני, לא, אני חושב שהוא הכניס את פאון, שאם הוא נותן לו פס עם טיפה יותר רגש פעון מגיע לאחד על אחד כאילו זה די עבד חוץ מאיזה טעות אחת שהוא ניסה למסור והם גם הגיעו למצב של גול אבל זה היה בסדר גמור אני חושב שהם הרוויחו הנעת כדור ויציאה יותר טובה להתקפות ומבחינת ההגנה זה היה יחסית שקט, שוב הם עדיין לבסקי יכלו לכבוש, אבל לא היה משהו קריטי בהגנה שראיתי. דעתי על איאד אבו עביד, איאד אבו עביד לדעתי טוב בעלמים בישראל, מגן ימני הוא לא. מגן ימני הוא לא, מהסיבה הפשוטה שאיאד אבו עביד יש לו הרבה, הרבה מאוד תכונות הגנתיות, פיזיות, אה, אה, השתלטות על כדור, מאבקי, אה, מאבקי אוויר, אה, מאבקים ספציפית אה, פיזיים אחד על השני. אה, אבל בכל מה שקשור למשחק נגד קבוצה שאתה צריך לנצח אותה בבית, יעד אבו עביד הוא לא מגן ימני. וזה לדעתי מדגיש את הנקודות הפחות טובות שלו. מה לעשות? הוא לא טכני להיות מגן ימני. שגיב יחזקאל. יותר טכני. שגיב יכל לפתוח? ולכן, שגיב לא היה כשיר. אז אולי תנסה לחשוב חתם. על מה... חתם. לא, חתם לא היה כשיר. אז, אז אולי, שחק. אולי, אתה יודע מה, יוני סטויאנוב הוא גם לא מגן ימני. אבל אולי יכל להסתדר שם עם, עם ההתקפה של לבסקי סופיה. אולי אפילו לחשוב על יציאה או על איזה קו אחר. אני אישית חושב שעד אבו עביד טופ בלמים. ולשים אותו בתור מגן ימני, זה להדגיש את ה... זה כמו לשים... זה כמו שעונה שעברה, דדיה שיחק משחקים מסוימים בתור מגן שמאלי. כל התכונות הלא טובות שלו בתור, בתור מגן בצד הפוך, פשוט לא עבדו לטובתו. וגם אתמול, אבו עביד מבחינה הגנתית, הגנתית, אי אפשר לבוא, היה... לבוא. אי אפשר לבוא בטענות. אם אה, אני אה, לא טועה זה היה ווילטון שהיה מולו, הברזילאי. אז מבחינה הגנתית הוא הסתדר איתו, אבל גם היו חלקים שהיה לו קשה. לדעתי אבו עביד לא צריך לשחק מגן ימני, אפילו אם המגן הימני הראשון, סגיב ייחס כלא כשיר, הייתי אפילו בוחר על אופציה של יוני סטואנוב שמשחק בנבחרת בולגריה כמגן ימני, ולא צריך לשחק בתור מגן ימני בהפועל באר שבע, אבל אם אתה, מגיע, אם אתה מגיע למצב כזה, לא יודע, אני חושב שזה לעשות עוול לאבו עביד. בוא ניתן לך זווית uh, של מאמן. הוא שיחק עם בררו בצד ימין של ההגנה שהוא לא בלם. אוקיי. Okay. זאת אומרת שהוא um, לא שיחק עם בלם טבעי ויותר קשר, יותר מישהו שיניע את הכדור ויוציא את הקבוצה בצורה יותר חלקה להתקפה. אוקיי? Okay? אז לשים עוד שחקן ב, uh, כמגן ימני שהוא גם פחות טוב הגנתית, אני חושב שזה היה הימור גדול. כי הפועל באר שבע שיחקו 4-4-2 בהתחלה. הם לחצו על כל המגרש, הם לחצו גבוה, והוא היה צריך לעשות איזשהו איזון בהגנה עם בררו. זאת אומרת שאם אתה שם את בררו ביחד עם uh, סטויאנוב, זה הימור ענק, בטח שאתה משחק ב-4-4-2. זה, זה... זה רך מדי, זה פחות הגנתי. זה פחות הגנתי משמעותית, כל הצד הימני שלך, אמצע ימין, הוא, הוא לא הגנתי באמת, זה לא קו הגנה אמיתי. Okay. וברגע שהוא שם את יד, הוא נתן איזשהו איזון עם בררו, כי בררו יכל לצאת להתקפה, ויד דווקא לא היה צריך לצאת להתקפה ביחד איתו, כי גם ככה יש המון שחקנים שמשתתפים בהתקפה, משהו שלא ראינו במשחק הקודם, אז יד יכול לגנוב מקו ימין לאמצע ולסגור את בררו. אולי זו הייתה הנקודה שאליניב חשב עליה. הבנתי. טוב, אם אנחנו ניגע בחוליית הקישור, נעלה קצת למעלה. אגב, העשרים דקות הראשונות היו טובות. מצוינות. דקות טובות, לחץ, ראינו הרבה לחימה. שינוי אדיר, שינוי גישה, הצטרפות שי אליאס, הוציא כדור רוחב. היו ארבע שחקנים בתוך הרחלבה, כן, היו ארבע קרוסים. ועוד ועוד שני ואגב, דקה, דקה חמישית לדעתי פנדל לבאר שבע והאדום על פטרסון. מאה אחוז. מאה אחוז פנדל, אם היה עבר, אני בטוח ששורקים על זה, ואז כל המשחק היה משתנה לחלוטין. נכון. Uh, מצב כזה אלפסקי סוף, הייתה בבעיה גדולה, ובאר שבע הייתה מקבלת תנופה. אגב, אני חושב שזה מה שהיה חסר לביטחון של הפועל באר שבע, זה גול מהיר, שיוכל ככה להוריד את כל הקופים מהגב. ובאמת לקבל קצת ביטחון. אז בואו בוא נחזור לקישור. אליאס, אני חושב שהיה בסדר גמור, אפילו משחק טוב מאוד שלו. גם גורדנה, שהצליח לנווט שוב מההגנה להתקפה, זה משהו שבהחלט הוא יודע לעשות את זה הכי טוב, אין מישהו אחר שעושה את זה טוב בהפועל באר שבע. אבל כל השאר... עוד פעם נגיע להתקפה? תשמע, אין כלום, באמת. אין כלום. אין כלום בהתקפה זה זה מטמטם, כי אתה יודע, הקהל בא בציפייה, וגם אנחנו שבאים למשחק כדורגל, בסוף רוצים לראות כדורגל, רוצים לראות את ה... אתה יודע מה, קצת דברים שהזכירו עונה שעברה. עברת ניסה לעשות את, את זה. זה, זה. לא קורה, הוא ניסה, ברור שהוא ניסה. אבל לי מרגיש שזה גם עניין של חוסר ביטחון, וגם עניין של תיאום, וגם אה, עוד דברים, אבל לי זה מרגיש שפשוט הבעיה של האיכות... היא מעל הכל, זאת אומרת שלא משנה כמה הקבוצה תהיה מחוברת, יש דברים שפשוט, יש דברים שההתקפה הזאת מוגבלת לעשות. כלימה עוד פעם מקבל את הכדורים 20-30 מטר, ואתה יודע מה, גם אתמול הוא קיבל ככה כמה כדורים כאלה, אתה יודע, שחותכים את ההרחבה ולא הצליח לשים את הכדור ברשת, וגם היה לו איזשהו מצב שהוא קיבל את הכדור מחצית שנייה, והכדור התגלגל, ועד שהוא החליט מה הוא רוצה לעשות, הוא כבר נפל, כי הוא ראה שאין לו מה לעשות עם זה. ושוב, גם הרבה מאוד סיטואציות שהוא מקבל כדורים, אה, ל... אולי תגיד כדורים חזקים, אני לא חלוץ, אז אני לא יודע. היה לו אבל... לא קשה להשתלט על אחד מהכדורים האלה, הכדור עומק החזק הזה, הוא ניסה להשתלט, הכדור הגיע עד השוער. אה... לא יודע. אין, אין, זה לא, זה לא משהו שאני חושב שהפועל באר שבע יכולה ל... <laughs> להתמודד איתו, אבל... אה... כי אתה יודע, אנחנו שומעים את הדברים מהקהל. יש הרבה מאוד רכשים, וכל פעם שהוא לא מצליח להשתלט, אז הקהל בא ועושה רחש-בחש, ואני בטוח שזה משפיע עליו. אני בטוח שזה משפיע עליו, אבל... שמע, יש פה, אני לא יודע, כאילו, בהפועל באר שבע בטוחים, שזה משהו שיכול להיפתח, ויכול להשתחרר. וזה וזינן של זמן, אבל אתה יודע, אנחנו פה בכדורגל ישראלי, ואין פה יותר מדי זמן. בוא, היכולת הזאת, אם היא תימשך ככה, אני לא יודע. תשמע, אתמול הקהל הצביע ברגליים פחות או יותר. זאת אומרת, יש 12,000 מנויים, אוקיי, בואו נגיד 12,000 לא מגיעים בדרך כלל, תמיד יש איזה אלף, הגיעו 8-300 ממה שאני, יצא לי לראות בחדר הבקרה שם של, של טוטו טרנר. Uh, זה סביבות שלושת אלפים איש שפשוט לא באו. Uh, לצערי כן. Uh, אני יודע מה זה הכוח של הקהל של הפועל באר שבע. Uh, אני חושב שדווקא בתקופה הזאת הם כן צריכים לבוא ולתמוך בקבוצה. Uh, במיוחד עכשיו, במיוחד שקשה, אני חושב כשחקן אנחנו כן צריכים תמיד את הקהל איתנו. בטח בתקופות כאלה. כי כשהולך, אתה יודע, גם אם תבעט לקרן, הכדור נכנס בחיבור, הכל טוב. אבל uh, דווקא ברגעים שיותר קשה, כשחקן אתה רוצה לקבל עידוד מהקהל, לא בוז. אני לא חושב או... אגב שהקהל היה טוב. הקהל היה מצוין, מי הקהל, שהגיע היה מצוין. הקהל שרק בוז במחצית, במחצית הראשונה, והקהל שרק בוז בסוף המשחק, וזה לגיטימי לגמרי. כי הם רוצים לראות שערים. זה לגיטימי לגמרי, לא, אבל יש, אני, זאת לא הפעם הראשונה ששוחקים בוז בטרנר. זה היה גם אצל רוני לוי, זה היה אפילו גם בכמה משחקים של ברדה. זה לא, גם אצל ברק בכר זה היה, ברק בכר הגדול. אז ככה שהדברים האלה קורים. ואני חושב שזאת, אתה יודע, אם הקהל לא אוהב לראות את מה שהוא רואה, לשרוג במחצית ולשרוג בסוף המשחק, לגיטימי לחלוטין. הקהל זכותו לבקר, הוא בסופו של דבר הלקוח. אבל, וגם, אגב, בסוף, צריך להגיד, הקהל גם קרא לברדה, מהדרומי, הם מחלו כפיים, הוא מעודד אותו. נכון. ו... משהו מאוד יפה. Um, כן, אז קודם כל הקהל כן צריך לבוא וכן צריך לעודד את הקבוצה ומי שהגיע עשה את זה בצורה uh, נפלאה, נוציא את שני הבוז במחצית ובסוף המשחק וזה בסדר, מותר להם. Uh, שוב, ניגע בהתקפה, אני רוצה להגיד משהו לבדש. Uh, משהו ספציפי שאני מקווה שהוא ישמע את זה. Um, הוא צריך להבין שהביאו אותו להפועל באר שבע בגלל דברים שהוא עשה בהפועל ירושלים, בגלל ההתקפה שהוא עשה בהפועל ירושלים, לא בגלל גליץ', לא בגלל משחק רדיפה אחרי מגן, הוא קיבל כדור במחצית הראשונה, הוא ניסה להוריד כדור בנגיעה, אתה יודע מה אני מצפה מבדש ומה אני חושב שהוא היה עושה בהפועל ירושלים? Okay. הוא היה עוצר את הכדור, הוא היה עושה כאילו הוא בועט, הוא היה עובר לרגל ימין והוא היה נותן גול, אבל זה עניין של ביטחון. נכון. אני כן חושב... שהוא צריך לשים רגע, אני מאמין שהמאמן דורש ממנו הרבה הגנה והוא משחק באירופה והסגירות הם צריכים... בטוח הוא צריכות... דורש ממנו, לא בטוח. בטוח. הסגירות צריכות להיות יותר uh, באינטנסיביות והכול, אבל אסור לו לאבד את עצמו. הוא צריך לחזור להיות בדש שהיה מהמצטיינים של העונה שעברה. בדש יש לו כדורי עומק מדהימים, הוא יודע לתת גולים, יש לו רגל שמאל נפלאה. צחק כמו שאתה יודע, צחק את ההתקפה שלך. ותוסיף על זה הגנה. אל תגרום להגנה לגרוע מההתקפה שלך, כי בסופו של דבר שופטים אותך על פי ההתקפה. מצפים ממך, אתה אומר משחק ההתקפה תקוע, לא טוב, לא נראה, לא קיים, כן, כן. הכל טוב ויפה. אבל אחד כזה, אני כן רוצה שהוא ייקח את הכדור ויראה מה הוא יודע. הוא לפעמים חסר ביטחון, ולא, די, תוציא את זה. תעשה את ההתקפה ופחות הגנה. אוקיי, קצת על החילופים. אני חושב שאנחנו ראינו שני חילופים... שני, שני זרים. שני זרים שיצאו, פטרסון ופאון, ששוב, אולי זה אומר משהו על ה... שלא, לדעתי לא היו טובים, וזה אולי אומר משהו על... תשמע, שיש לך שני זרים שיוצאים החוצה, לדעתי זה אומר הכל, כי קבוצת כדורגל איכותית עם זרים טובים, הזרים משחקים לא 90 דקות, הם משחקים 70 דקות. 80 דקות. את פטרסון לא הייתי מוציא. אה, אוקיי, פאון לא היה מספיק טוב. פאון אני מוציא, ופאון גם אה, אין לו ערך מוסף כרגע בקבוצה. לא, פרווה מדי, כאילו... זה לא מישהו שיסחוב את הקבוצה על הגב, הלוואי ואני טוב. היו לו מהלכים טובים טוב עונה שעברה, אני חושב שהוא טכני, אני חושב שהוא מחויב, אני לא רואה איזה שחקן שאתה לא יודע, משעט והוא לא יודע מה הוא עושה. אבל אתה יודע, יש, כאילו, אין, אין, אתה יודע, אין ערך מוסף, אתה אומר? אין את הערך מוסף הזה בכלל, מכל אחד ואחד מהזרים של הפועל באר שבע נכון לעכשיו. ואתה יודע, זה שם המשחק בסוף. אה, מי שנכנס, זר אחד, אה, קריסט, אה, אה, ספר. אנטוניו ספר, ויחד איתו יוני סטויאנוב. הבולגרי! דרך <laughs> אגב. <laughs> אוקיי, שחקן נבחר <laughs> <אפשר> בולגריה. הוא שלנו, עזוב. אה, כן. אה, אגב, אתה יודע, הוא מעדיף שיקראו לו יוהן. לא יוני, יוהן, אבל נתפס עליו. אם uh... אני אפגש איתו, הוא יישאר יוני uh, לתמיד, okay. אני אשנה את זה. אז uh, סטויאנו וספר נכנסו, uh, ספר נכנס להיות העשר, סטויאנו נכנס להיות הכנף. איך אתה רואה את המשחק שלהם? הפועל באר שבע רוצים להשאיל את ספר. הם טוענים שהם לא הציעו אותו לאף קבוצה. ככה הם טוענים. אני שמעתי דברים אחרים, אני שמעתי שכן הציעו אותו לאשדוד. אני חושב שהוא כן צריך להיות מושאל. אוקיי, למה? כי הוא גם לא... עוד פעם, יכול להיות שאנחנו שופטים מוקדם ודברים יתחברו יותר בעתיד, ובוא נשים רגע את הדברים על השולחן, אני רוצה לך משהו. ונוריד קצת את הלוות סביב הפועל באר שבע, כי, רגע, הם לא עשו עדיין משחק ליגה אחד. צריך לקבל גם איזשהו פרופורציות. אבל עדיין אתה מצפה מהם להיראות יותר טוב. לא מושלם, כי זה לא השלב שאתה תיראה מושלם בעונה, אבל אתה רוצה להיראות יותר טוב, אבל עדיין אתה יכול לזהות כמה, כמה בעיות. אז אני אגיד לך מה אני אומר על... אתה רוצה להשלים? בסדר, בוא נשבור אותך ואני אגיד. את... אני אגיד את דעתי על אנטוניו ספר. יש מצב שאנטוניו ספר כוכב כדורגל. יש מצב שהוא שחקן עם רגל שמאל קטלנית, ואני חושב שאני ראיתי אותו מגביה קרן, ואני חושב שיש לו אחלה בעיטות, אחלה ערמות, יכול להיות גם מסירות טובות. עם זאת, הפועל באר שבע, קבוצה שרוצה לקחת אליפות, לא יכולה להביא שחקן שמגיע על תקן השחקן הזר הזה, שצריך להתקדם או להתבשל בהפועל באר שבע. הפועל באר שבע צריכה להביא שחקן שהוא, אני לא אומר בשיא, כי אם הוא בשיא אז הוא לא היה מגיע מיידי. לישראל. תוצרת מיידית. אבל היא צריכה שחקן ש... יש את ההתאקלמות, לאוכל, למזג האוויר, לשפה, לאנשים, זה ברור, זה לגיטימי, אבל זה שחקן שצריך אה, להראות יכולות כאן ועכשיו. הפועל באר שבע לא יכולה להביא שחקן... שצריך להתחשל בהפועל באר שבע, זה לא יכול לקרות. ואני חושב שזאת הבעיה בהפועל באר שבע עם הבחירה באנטוניו ספר. אני חושב שזה שהוא הגיע אחרי כמות צינונים מסוימת, שעקבו אחריו ודיברו איתו, ודיברו גם, הלכו גם לאימא שלו, אני חושב שזה משהו שבהחלט בהפועל באר שבע צריכים לראות איך זה קרה. יכול מאוד להיות שיש לו כדורגל, אבל אם זה שחקן... שצריך להשאיל אותו כדי שהוא יוכל לעשות את, ה... את קפיצת המדרגה בעתיד, הפועל באר שבע לא יכולה להביא שחקן מהפרופיל או מהסגנון הזה. לא, אתה יכול להביא אותו ולהשאיל אותו, אין בעיה, ולפנות עוד מקום של זר. זה בסדר גמור וזה לגיטימי. אבל שוב, צריך תוצרת מיידית. וזרים בכללי שמגיעים, הם צריכים להיות לא רמה אחת, אלא ארבע, חמש רמות, מעל מה שקיים בקבוצה. אני, אני חייב להגיד גם עוד משהו. Uh, יצא לי לראות את הרעיון של uh, ניר ביטון ממכבי תל אביב בוואן, אוקיי? Okay? Uh, והוא סיפר שם בתור שחקן ישראלי מה הוא עבר עם, ה עם הילד שלו, מאוד מרגש היה לראות את זה. ואתה יודע מה, הוא לא זר, ישראלי, חזר לארץ אחרי עשור, משהו כזה בסקוטלנד, ואתה יודע, הוא גם כן, הוא הגיע לפה על סוג של שחקן זר שמתמודד עם בעיות. ש שמתמודד עם כל מיני סיטואציות כאלה ואחרות שהן לא פשוטות ולא נעימות ועם משברים וזה גם מראה שלשחקן שחקן זר שמגיע לישראל יש לו את הבעיות האלה, וזה לגיטימי, ואני אני באמת, אני יודע, כי תמיד אומרים לי את זה, אתה לא מבין מה זה שחקן זר, אני זוכר אסי רחמם באחד הרעיונות שלי איתו, אמר לי, אתה לא יודע מה זה להביא זר, ועד שהוא מתאקלן, ומשפחה, וגעגועים, אני מסכים לגמרי, אבל לדעתי באר שבע לא יכולה להביא שחקן זר. שצריכים לתת לו להשתפשף פה, זה לא הגיוני, כי לשחקני נוער שמסיימים, שמסיימים גיל נוער וכביכול בונים עליהם לעתיד, לא נותנים לו להשתפשף, אז לזר ייתנו להשתפשף? תראה, גם לגויגון שלחו אותו להשאלה ב... מכבי נתניה, וראינו מה עושה. או גם בביתר תל אביב, ב... -אביב. בליגה לאומית זה בסדר, עוד הפעם, אבל... לא, אבל זה שונה. אם אתה מכין את הקבוצה לאמור... היה מאה נוער, זה לגיטימי מאוד שישלחו אותו מאה נוער של מכבי תל אביב לליגה לאומית. זה שחקן שהבאת אותו על תקן השחקן שאמור להיות המשדרק של הקבוצה. אז למה הוא לא משחק? כנראה, כי הוא בוסרי. וזה שאתה מביא שחקן בוסרי, זאת הבעיה. אז צריך לראות מה היה באמת השיקול של הפועל באר שבע בהבאה של ספר. אבל שוב, אני רוצה לדבר גם על פטרסון, אני חושב שהוא כן שחקן טוב. אני לא הייתי מוציא אותו אתמול. יש לו כדורגל, יש לו כדורגל. לא הייתי מוציא אותו אתמול, למה? אני רואה ממנו המון פעולות חיוביות. יש לו אחד על אחד טוב מאוד, והוא אוהב לתקוף תמיד את המגן. אז כן הייתי משאיר אותו, כי יכול להיות בפעולה אחת הוא יכול לסיים לך את המשחק. זה עדיין לא קרה. אבל כמו שאמרת, היה פנדל ואדום עליו שהיה יכול לשנות את המשחק, הייתה גישה אחרת בכלל של כל באר שבע, בטח ב-25 דקות הראשונות עם המון התלהבות, שאם היה נכנס גול יכול להיות שהיינו מדברים גם אחרת היום, ושוב, פרופורציות וטיפה לכבות את הלהבות סביב הקבוצה, כי עוד פעם, הם לא עשו מחזור ליגה אחד אפילו, אפשר לתת להם את הזמן, יש שחקנים שאתה יותר מכיר כמו קלימאלה, שהיה פה גם בשנה שעברה, וגם פאון, שאותם אתה יכול לשפוט טיפה יותר לחומרה, פטרסון תיתן לו יותר זמן, בדש, כמו שאמרתי, אני כן מצפה ממנו לדברים יותר התקפיים, יותר נכונים, ופטרסון הוא לא חלוץ, הוא יותר נכון. כנף, זה חלוץ מזויף נכון. ששיחק אתמול. וגם אלון עדיין לא היה מוכן, אז uh, עדיין הדברים uh, יראו יותר טוב, הם כבר נראו יותר טוב במשחק האחרון להגיע עוד פעם, זה לא מושלם ורחוק משם. יש גישה שהגישה טובה, אוקיי? זה באר שבע יכולה לקחת איתה הלאה לקראת ההמשך, לקראת המשחק הבא בטווח הקצר, הגומלין בבולגריה. באיכות הם נשלים. באיכות בהתקפה, דובב, לא היה כמעט כלום. אני יכול לתת לך קצת, קצת איזה נגיעה סטטיסטית, אם, אם אני ככה, אולי זה ייתן לך איזשהו, איזשהו אומדן. שש בעיטות למסגרת סך הכל, סליחה, שש בעיטות בכללי, השאר. שתיים למסגרת, ואני חושב שזה היה בדקה מאוד מאוד מאוחרת. מעט מאוד. הפועל בערך שם ניצחה פחות מחצי מהמאבקים. בכל המשחק הפועל באר שבע החזיקו פחות מ-19 דקות בכדור, שזה משהו שלא מאפיין בכלל את הפועל באר שבע. ואלו נקודות מדאיגות. אלו נקודות מדאיגות, כי אלו דברים שבאמת הפועל באר שבע לא יכולה במשחק בית, וזה משהו ש... אגב, 50 דקות הכדור לא היה בשום פוזיישן. מה שזה אומר, שיש שזה... חוסר, חוסר לחץ של השחקנים. על שחקני, שחקני הקבוצה השנייה, והפועל באר שבע שנה שעברה כן ידע לעשות לחץ נכון, וזה גם מעיד אני חושב על חוסר ביטחון של הפועל באר שבע, והלחץ בתוך הפועל באר שבע, לא הלחץ במגרש, אלא הלחץ של השחקנים והמתח ואולי האווירה שמסביב. Um, לגבי החזקת כדור, זה אף פעם לא נותן לך הבטחה לזה שאתה מנצח או לא, אתה יכול להחזיק 70% מהזמן ולקבל כן. 4. אצל רוני לוי הוא, הוא היה מחזיק פחות בכדור ומנצח. כן, בדיוק. Um, לגבי לחץ, הצטרפו אליך שני שחקני התקפה שזה בדש ופטרסון, שהם צריכים להתאקלם לגבי לחץ מסוים וספציפי שהצוות um, דורש מהם. זה דברים שהם צריכים לעבוד עליהם, זה דברים שהם צריכים להתחבר אליהם. ובסוף הם ימצאו את האיזון. אני, מה שכן הייתי עושה בקבוצה, אולי מנסה את ספר להשאיל, את פאון אולי הייתי נפרד ממנו, ומביא שניים ברמה הרבה הרבה יותר גבוהה. אבל שוב, זה עניין כלכלי מאוד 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 כבד, שאני לא יודע אם הפועל באר שבע היו מוכנים לעשות. תכף אני אגע בעניין הזה של מה הפועל באר שבע רוצה או לא יכולה לעשות. Uh, לגבי החילופים, עוד נגיעה קטנה שאני רוצה uh, לעשות יחד איתך, אמיר uh, גנח, oh. נכנס דקה 84, איך שהוא נכנס, עזוב שכשהוא נכנס ראינו התלהבות ביציעים, וואלה עשה כמה מהלכים, תקשיב, הוא לא רואה ממטר. אני מת על זה. לא מעניין אותו מה המעמד, לא מעניינת אותו הקבוצה. אה, אה, לא מעניין אותו מי נמצא מולו, הוא פשוט בא למשחק ורוצץ לשחק כדורגל. ואתה רואה שהוא עושה כמה מהלכים טובים, שבעיקר אנחנו לא רואים אותם, הוא לא, או, לדעתי עשה כמה מהלכים קטנים, ממש קטנים, שלא ראיתי בכל המשחק עד שהוא נכנס. גם הבעיטה החופשית, נתן אחלה בעיטה חופשית. ואגב, אה, אם אנחנו מדברים על היעדרות של רמזי, המצבים הנערכים של באר שבע אתמול היו... אה, לא בשיאם, ואני מאוד מאוד עדין. <אז> זה מאוד משמעותי. מאוד משמעותי. אה, אבל אמיר גנח באמת, אה, לדעתי הדבר המרענן כרגע שיש בהפועל באר שבע, ואולי ברדז זרוק אותו למים נגד, אה, נגד לבסקי סופיה בחוץ, למרות שכמו שאני מכיר את אליניב... הוא לא, היה, הוא לא יעשה את זה בגלל הפן הפיזי שלדעתו קצת הוא צנון לו. אבל מה ההבדל או... בין חלילי שמקבל אה, הרכב במכבי חיפה, שיש את דין דוד. דוד בספסל, אנחנו לא מדברים על עוד שחקן, דין דוד נתן הרבה גולים גם השנה הזאת, ועדיין אה, מסע החליט ללכת עם חלילי והוא לא פחד, והוא הכניס גם את הילד השני, אני לא זוכר את השם שלו. ו... איך אה, קוראים לאופק? נו, שיבלי. שיבלי, נכון, שיבלי. שיבלי. והוא לא פחד להכניס גם אותו, ואנחנו מדברים על ליגת האלופות ולא קונפרנס. ואתה צודק, אתה יודע, דיברת עכשיו על גנח, ואני יושב ומחייך, אתה יודע, הם לא באמת יכולים לראות באמת מה אני עושה, אבל אני יושב ומחייך, אתה יודע למה? נו. כי כיף לי לראות אותו. כי זה פעם שנייה שאני רואה אותו בשנה הזאת נכנס, וקפצתי סרטון בטיקטוק שלו על שנה שעברה, על משחק נגד נתניה? נתניה, כן. נתניה. מה הוא עשה במגרש? נכנס לרבע שעה. הוא עשה 200 20 פעולות הוא... בלבע כן, שעה, 200. 200, 200, בדיוק ככה. אתה יודע, ואתה אומר, אוקיי, למה לא לתת לו? למה לא לתת לו? כיף, כיף כאילו יש. אתה זוכר שדיברנו באחד מהפרקים? על, אני, אני על ליבר... זה שיש, שיש לך איזה משהו שאתה אומר, אין לך איזה ציפייה, איזה רחש, איזה משהו שמישהו מוביל את הכדור. היה, אני, לא ד... אני דיברתי עם אייל אה, אה, ברקוביץ' בתוכנית הספורט של ישראל, אה, בשיתוף וואן, אה, והוא אמר לי משהו נכון. אתה היום נכנס, דובב, אתה עכשיו נכנס לחנות האוהדים של הפועל באר שבע רוצה לקנות, אתה בא למוכר נניח בוא ניקח את אופק אה, שיהיה המוכר שלנו שלום אופק, אני רוצה, תן לי, אה, אני רוצה חולצה לילד שלי של הכוכב של הפועל באר שבע מי זה? אני רוצה, אני רוצה לקנות לבן מתנה לכוכב של, חולצה של הכוכב של הפועל באר שבע. אתה יודע איך אני אסכם לך את זה? בזה שאתה תקנה את ויטור, וזה אומר הרבה. תודה רבה. עכשיו, אני אגיד, גם רמזי ספורי וגם רותם חתואל. רמזי. כי רותם חתואל מאוד מאוד חסר, היום אני רואה את זה, והוא לא רק חסר ברמת הכדורגל, הוא חסר ברמת הבוזקו. יכול לקרות משהו. ברמת החמצון, הילדים, לא יודע מה, חסר לי ברמה הזאת של החתוליות שלו, של הערמומיות שלו. אבל שוב, אם אתה עכשיו נגעת, כי גם אני עניתי ויטור. גם אני, אני, אני כשברקוביץ' שאל אותי את השאלה הזאת, אמרתי לו ויטור. כי באמת, אין לי... אין את ה... הס... זה לא אז היה ז'וזווה, היה בוזג, בוזגלו, וברדה, מליקסון, ומליקסון, ובנסהר, וואקמה, והוגו, וואה! אבל אל תשווה, אם הייתי רוצה לראות חולצה בעונות האליפויות, הייתי צריך לראות מלתחה שלמה של כל הסגל. זה לא הוגן לא לעשות את ההשוואה הזאת, כי זה לא בר השוואה קבוצה של אז לקבוצה של היום. אז שניים. אחד. אחד <אח> כזה, <אח> אחד, ספורי... אחד, כוכב אחד. כמו שאמרת, ספורי וויטור. ו... כן, אבל זה לא, זה לא, וגם חתואל, אבל זה לא... גם חתואל. אבל גם פה, צריך לחשוב. אתה מבין מה? כי חתואל לא משחק. ורמזי, אתה לא יכול לדעת עכשיו מה יהיה בדיוק, אולי אנחנו ניגע בזה תכף. <אח> אתה מבין? יש פה, יש פה בעיה, ושוב, אני מאוד מכבד את אליניב שאומר, אני לא רוצה כוכב אחד, אני רוצה קבוצה שהיא הכוכב, אני רוצה קבוצה שהיא השוברת שוויון ולא אחד שהוא שובר שוויון, יחד עם זאת, לדעתי, בקבוצת כדורגל צריך את ה... חייב אחד כזה. אחד כזה שהוא, אתה יודע שגם אתה בתור סנקר, זה כמו שאני פעם, אני תמיד חוזר לזה, בעונות, ה, בעונות האליפות, אז אחרי שכבר עברו איזה שנתיים, שלוש, יצא לי לדבר עם שחקנים שהיו בעונות האליפות. והם אמרו לי, כשהיה את טוני ווקמה, ואתה יודע שהוא משחק איתך בהרכב, אתה יודע שאם הוא איתך, גם אם אתה בפיגור של 1-0 ו-2-0, אתה יכול לחזור. אתה יכול לחזור, כי יש לך אחד כזה. אז אתה גם בתור שחקן, אתה פחות נלחץ, כי יש לך את טוני. אתה מבין? יש את ה... אני, שוב, אני לא הייתי כדורגלן, אז אני לא, אין לי מושג, אז אני לא יודע. אבל אתה, אולי אם השחקת פעם באיזה קבוצה כלשהי, שיש לך כוכב אחד שהוא מעל, אתה מבין מה אני אומר? אני יכול להבין את זה, וגם <coughs> כשאני אהיה מאמן, אני כן ארצה שחקן כזה. <coughs> כי לא תמיד לקבוצה הולך, ויהיו ימים שיהיה קשה. ויהיה ימים שקבוצות יסתגרו מולך. וחמישה שישה שחקנים לא יהיו בכיוון. אתה צריך שחקן שהוא בפעולה אחת מסיים משחק. עוד פעם, זה לא כיף לי כל פעם להשוות את זה, אבל מכבי חיפה, אצילי יכל לעשות לך פעולה. במשחק קטסטרופה של חיפה לא בכלל בכיוון. לא בכיוון. ראינו לא את המשחק של מכבי חיפה נגד uh, סלובן uh, ברטיסלבה. נהיה אחד אחד. אחד אחד. <אד> דיה סבא לוקח כדור צד אחד, נותן טיל לחיבור. ודיה <אד> סבא איך היה עד עכשיו? חלש. חלה, חלש, ואתה ממש עושה איתו חסד. חלש, לא, אוקיי. לדעתי הוא לא היה כזה גר. אבל... אבל אתה יודע... שיש לך את ה... שאם זה, זה יבוא לו... שאם אם, אם אחד השחקנים שלך יקבל את הבלטה, משהו יכול לקרות. נכון, זה קרה עם שרי וזה קרה עם סבא. זה יכול לקרות ו עם חזיזי ופיירו שם... הוא מניה בטוחה <laughs> בטח בליגת האלופות. ודין דוד שנכנס לך מהספסל. עוד פעם, לא יודע, עכשיו להגיד לך שמישהו יעשה איזשהו קסם בהתקפה של הפועל באר שבע ויפתח את המשחק, לא יודע אם הייתי חושב על מישהו, אולי פטרסון אני עוד פעם חוזר אליו, ספורי משחק, רותם שיחזור כבר, אולי שחקנים כאלה. כלי מהלן אנחנו עדיין, לא יודע, מבחינתי הוא עדיין סימן שאלה. בואו ניתן להם עוד קצת זמן כדי באמת להבין בדיוק לאן זה הולך. אבל שוב, כן הייתי חושב להביא אה, זר שהוא הרבה יותר איכותי ממה שיש היום. אוקיי. אה, אם אתה כבר דבר על להביא זר, אז אה, אני, לפחות מה שאני שומע בהפועל באר שבע, אני לא רואה סיטואציה ש, אה, של איזה מהפך גדול. לא רואה דבר כזה קורה. זאת אומרת, אם אנשים חושבים שהפועל באר שבע, אלונה, תעשה איזשהו מהלך ותביא חמישה שחקנים, זה משהו צריך. שלא יקרה. אני חושב שכן, אני חולק עליך. אני עכשיו, אם זה היה תלוי בי ואני זה שעכשיו מקבל את ההחלטות, ואני זה שמביא את הכסף, ואני יכול להרשות לעצמי את זה, אני מביא, אני משחרר שני זרים. זהו, ירדן שוע, אני אגיד לך משהו. אני חושב שאם תהיה איזושהי החלטה לגבי רמזי, פתאום, לא יודע מה, הוא יחליט שהוא לא רוצה להמשיך, או שהפועל... אני חושב בלי שום פרטו. קשר בכלל. אבל איך אתה יכול להביא... אתה מכיר את ירדן שואה? אני לא מכיר אותו. אני שיחקתי איתו בבני יהודה, יפה מאוד. יפה מאוד, אז אני לא יודע כמה זה רלוונטי, כי הוא היה שחקן די צעיר, אבל לדעתי, אם ירדן שואה מגיע לקבוצה מסוימת והוא לא, לא בנקר בהרכב... למה שהוא לא יהיה בנקר? אין לך מה לא להביא... 아, <שמע> כי אליניב ברדה הוא לא אחד כזה שנותן להיות בנקר לשחקן מסוים. למה לא? כי, כי הוא רוצה, ש... הוא רוצה תחרות. אם הוא טוב, אם הוא טוב. בר... אלניב ברדה לא ייתן, לא ייתן הבטחה לאף שחקן, הרכב בטוח. הוא לא, לא ייתן צריך, את זה. אני לא צריך כשחקן כסח... איזושהי הבטחה מהמאמן. אני צריך ביטחון ממנו בדקות משחק. למה? אם עכשיו רמזי נשאר, אתה היית מביא את ירדן שועה? כן. ומה? וכצ... ו... ומי בספסל? פאון נניח אתה עכשיו ולניב ברדה, יש לך גם את רמזי, גם את אה, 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 שועה, ואתה צריך לפתוח עם... של... עזוב עכשיו, שלישיית קישור. או שעכשיו אתה אומר להם סתם... אני לא משחק עם שם... ירדן בשלישיית קישור. אז בכלל. איך את קח את כל הסגל של באר שבע, אני... שבץ לי את ירדן שועה. ירדן שועה, אני משחק איתו מצד שמאל. בו. פטרסון מצד ימין. אה, עוד... בכנף אתה שם כן, את... כן, אני משחק איתו בכנף. גיל איברמוט שיחק בכנף, הוא גם יכול לשחק בכנף. הכל בסדר. הוא, אני משחק איתו בכנף. ורמזי מתחת, ופטרסון בצד שני, ואלון חלוץ. עוד פעם, אתה אמרת שני זרים, אני מסכים איתך. אני מוותר על פאון, אני מוותר על ספר. ספר, אולי אני עוד אשאיל אותו. ואסטרי צלמני, שתופס את משבצת הזר השישית, נמצא, לזה עכשיו, נמצא עכשיו בשוודיה, לקראת אולי מעבר לגטבורג. ככל הנראה בהשאלה, מקווים שזה ייסגר, ואז בעצם הפועל באר שבע, קודם כל הפועל באר שבע, אם תיפטר ממנו, יש לה מקום להביא זר אחד. בהנחה, אם משאילה את ספר, היא יכולה להביא עוד זר. להגיד לך אם אני חושב שהפועל באר שבע תוותר על פאון, או על זר אחר, קלימה לו, וואטאבר, זה לדעתי משהו שלא יקרה, זה כבר רחוק, אני חושב שברדה מאוד מעריך את, את פאון, והוא גם מתחבר, ויש את עניין הסבלנות שרוצים לתת. אז אני לא רואה מצב כזה שקורה, לכן אני אומר, אני לא רואה סיטואציה של מהפכה. שלושה שחקנים, לא צריך. ואתה רוצה שאני אגיד לך משהו? לדעתי גם שני שחקנים זרים, ואני רואה איך הפועל באר שבע מצליחה עם הזרים במחאות, אני לא יודע איזה, בא, איזה זרים הפועל באר שבע תביא. ואני אומר לך משהו, דובב. אה, אלונה צריכה לקבל החלטה. אלונה צריכה לקבל החלטה עם עצמה. לאן העונה הזאת הולכת? עם הסביבה שלה, בדיוק לאן העונה הולכת. עכשיו ככה. אני אומר, אם אין נכונות לעשות מהפך גדול ולהביא זר אחד ברמה גבוהה מאוד במקום סלמני ולהביא זר שני במקום אטוני ספר במידה והחליטו להשאיל אותו, תשני, תשנו ציפיות. בדיוק. אל ת... הרי כל מה שקורה עכשיו עם הקהל... זה בגלל סיטואציה צריך... שנוצרה, וצריך להגיד, הפועל באר שבע לא רצה ואמרה, אנחנו לא הולכים לקחת אליפות והכל, אבל נוצר רושם, אוקיי, שהפועל באר שבע לא התנגדה אליו כל כך. עם כל העניין הזה של מסיידגו במכבי חיפה, ורובי קין חסר ניסיון במכבי תל אביב, והאורגן הזה שנשאר בהפועל באר שבע, שיש כאן קבוצה שיכולה לעשות את קפיצת המדרגה לעונה הבאה ולסיים מקום אחד יותר, קרי מקום ראשון. לכן, אם הפועל באר שבע, וצריך לעשות את זה עכשיו, במיידית, בטווח הקרוב, עם פתיחת הליגה, אם אתם רואים שכדי להרגיע קצת את הרוחות, תשנו מטרות, תעשו את זה, כי בינתיים הקהל פה מגיב כמו שהוא מגיב, בגלל שהוא עשה כמעט 12,000 מנויים, והוא מגיע והוא לא, הוא, הוא, רוצ, הוא כל כך רוצה אליפות אחרי אה, חמש שנים, שש שנים, שלכן האכזבה היא מאוד גדולה, ולכן אני אומר לך אלונה, אם את חושבת שלא תוכלי לעשות את המהפך הגדול הזה, שיכול מאוד להיות שזה מה שצריך לקרות, לא בושה לשנות מטרות, לא בושה קצת אולי להצהיר משהו איך שונה. איך הקהל יקבל את זה? אני חושב שזה ירגיע. אם עכשיו, עכשיו אליניב מגיע למסיבת עיתונאים, הוא יושב ליד אלונה, והוא אומר, חבר'ה, אני רוצה לשים דברים על השולחן. החלטנו אם שהשנה אל... הזאת אם היא אל... שנה שאנחנו עושים השתדלות אל... להגיע לאירופה ולא מעבר, יהוה, בוא נצנן אל... קצת התייקרו. יפה, אם אליניב יגיד את זה, זה לא יתקבל טוב. אבל אם אלונה תגיד, תגיד את זה, זה יכול להתקבל בצורה אחרת, כי הקהל מאוד מעריך את האלונה. בשני המקרים זה לא התקבל טוב. למה? כי לכולם הייתה את התחושה שהם הולכים לעשות את הקפיצת מדרגה, ובאמת התמודדו על אליפות אם הם ייקחו, לא, אלוהים גדול, זה עוד רחוק. ועדיין, גם עם הסגל הזה, אנחנו עדיין, בואו רגע שנייה אחת, לא עברנו מחזור ליגה אחד אנחנו לא יודעים מה נקבל מהם עדיין בליגה. אוקיי, אנחנו רואים כמה וכמה בעיות שאני מקווה מאוד שהם ייפתרו. להגיד לך את האמת, אני סומך גם על ברדה, גם על אלונה, גם על מליקסון, שהם ידעו לעשות את ההתאמות והשינויים הנכונים. אוקיי, אבל הפועל באר שבע, האוהדים שלהם קיבלו איזשהו רושם שהם כן יצליחו לקחת אליפות, וכמו שדיברנו על זה, הם גם קנו מנויים בקצב יותר גבוה מעונת האליפות. הפועל באר שבע לא הצהירה, אנחנו... רוצים, אנחנו... הולכים על כל התארים בפה מלא. אז למה כולם אבל, יש להם את התחושה הזאת? אבל הזו? אלונה היא אחת כזאת, היא ווינרית, ואלניב ברדה הוא ווינר בנשמה שלו. אבל יחד עם זאת, אני אומר לאלונה ואליניב, בעיקר לאלונה, כי אלונה היא זאת שבסופו של דבר רוצה את, ה, את, ה, את הדבר הזה כל כך, אם אתם רואים שאתם לא באזור, תגידו את זה, זה לא בושה, אולי זה משהו שיוריד את הלהבות. וגם יגרום לקהל להערך, ואני אעשה פה עוד איזה קונקשן, תגיד מה שאתה רוצה, אני אעשה קונקשן לגבי להגיד משהו ולהיות בצורה, כי זה הטיפ שלי לברדה. תגיד מה אתה חושב על העניין הזה של אולי להודות שצריך לשנות ציפיות? אני לא חושב שמישהו יהיה מסוגל לעשות את זה בהפועל באר שבע. להגיד לך שאני חושב שזה נכון, זה עדיין מוקדם, הם צריכים לחשוב קודם כל עם עצמם, מה הם מצפים מהקבוצה. איפה הם רואים את הקבוצה עכשיו? אני אסביר לך. אלונה ווינר... חדרים, לא אלונה ווינרית רוצה אליפות. חושבת מתחילת העונה שהסגל הזה... הם עומדים עם אותו תקציב של מכבי חיפה? לא, לא, לא. עוד פעם, זה לא הבטחה שאם יהיה לך את התקציב הכי גבוה אתה תיקח אליפות, אבל עדיין... אתה צריך לחשוב מה אתה מצפה מהקבוצה שלך ואיזה קבוצה אתה בונה, והאם אתה באמת יכול להתמודד מול מכבי חיפה או מכבי אל... תל אביב. אני יכול להגיד לך שאליניב אין לו אפילו משהו שהוא קרוב לתקציב של מכבי תל אביב חיפה, והוא היה מאוד מאוד רוצה, מאוד מאוד רוצה תקציב בסדר גודל כזה, אבל אין לו. הוא יודע שהוא צריך לעשות, אני לא אומר יש מאין, אבל הוא צריך, לכן הפועל באר שבע צריכה לדייק עוד יותר, הפועל באר שבע לא יכולה. אם היא רוצה לקחת אליפות בתקציב 30-40, ושוב, יש הרבה ביקורות על אלונה לגבי התקציב. הם אלונה, אלונה ברקת, אני, אני חושב שהתקציב קצת קוצץ. אין לי את הנתונים הרשמיים, אני מתבסס... אני בטוח שהוא קוצץ. אני, אני מתבסס נטו על מה, שאני, על מה שהגיע, מה שהלך, דורמיך, אה, אה, זה למעלה מעלות של 2.2 אה, אה, מיליון שקל מהתקציב, שהצליחו להיפטר. זה קצת פחות, שאפי גם כן אה, אה, שהוריד לא מעט מהתקציב אה, וגם אה, יש את עניין המכירה של עומרי גלאזר אה, לכוכב האדום בלגרד אבל עדיין אני, אני מאוד מעריך את אלון, אני חושב שהקהל של הפועל באר שבע צריך להודות לאלונה כל יום שהיא נמצאת בהפועל באר שבע, שבע. <אז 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 אלונה, אלונה, אלונה. אלונה מרשה לקהל של הפועל באר שבע לחלום. אתה יודע, מדברים פה בקיץ האחרון על טועמסי ועל כל מיני שחקנים שאני יודע שבהפועל באר שבע רצו אותם, אבל חלק בתוך הפועל באר שבע לא רצו אותם ולכן הם לא נמצאים פה. אלונה נותנת את האפשרות לאנשים ולשחקנים ולאוהדים לחלום. יחד עם זאת, אני יכול להגיד לך שהיא באמת באמת רוצה ומנסה. ואגב, היא לא צריכה, ואני יכול להבין אותה לגמרי, שהיא לא קופצת לתקציבים של מכבי תל אביב ומכבי חיפה. היא לא יכולה, כשיש לה עשרת אלפים מנויים, אוקיי? ולמכבי חיפה 24, מכבי תל אביב 23, 22, משהו כזה. היא לא יכולה ולא צריכה להביא את ההפרש של ה-20-30 מיליון שקל הזה מהבית. היא לא צריכה, אני יכול להבין אותה לגמרי. אין שום סיבה, ואם הפועל באר שבע רוצה את אלונה ברקת כמה שיותר זמן, היא צריכה לעשות את זה שפו. בדרך שלה. אם תקציב שפוי, לגיטימי. אבל כשאתה לא פוגע, יש פה בעיה. ואם אתה לא פגעת... תבוא, תגיד, מודה עוזב ירוחם, קבוצה הזאת לא קבוצה לאליפות, אוהדים יקרים, אוהבים אתכם, מתים עליכם, תודה שרכשתם מנוי, אנחנו נעשה את הכל כדי להפתיע אתכם, אבל לא המטרה שלנו עבר. זה אירופה. זהו. לא, אני לא חושב שזה יעבור. אני חושב שכן, כי הלחץ ירד. זה מה אני חושב. לא יודע, לא חושב שמישהו מהם יעשה את זה. שישבו בבית של אלונה, שידברו, שיראו מה באמת הם רוצים, שיעשו תיאום ציפיות מחדש. שיחשבו איך לשדרג את הקבוצה, שיחשבו מה הם עושים עם שני זרים שדיברנו עליהם, זה ספר ופעון, וסלימני שגם ככה יעזוב, אפילו שלושה. לא, אני לא חושב, לא רואה מצב ששלושה, גג, גג, שניים. אם קבוצה רוצה לרוץ לאליפות, זה משהו שאני חושב שהוא must, זה להביא את הישראלים, קודם כל את הישראלים הכי טובים שיש בשוק. את הישראלים הכי טובים שיש בליגה, למשוך אותם להפועל באר שבע. היום ירדן שועה הוא בפוזיציה מדהימה, הוא עשה עונה ענקית, למה לא להביא אותו? למה לא להתאבד עליו? הוא גם ככה חצי ש... כוח בביתר ב... ירושלים. אני, שבצו... אני חושב שבצוות המקצועי שם חוששים מאוד מהפן ה... מהפן הזה של ההתנהגות. איך יוסי אבוקסיס מתנהל איתו? התנהל איתו ב... ב... גם בבני יהודה, מדהים, הוציא ממנו, הוציא משהו... ממנו דברים מדהים. יוסי זה כנראה משהו אחר. וגם בביתר ירושלים. יוסי זה משהו אחר, איך, איך יוסי הסתדר עם ז'וזואפ פשקרה? אז אוקיי, אז אתה צריך כנראה להבין. כנראה שיוסי יש לו איזה אורך רוח מסוים. לא, אבל מאמן הוא פסיכולוג, מאמן הוא פסיכולוג. היום אני פונה לפאון, אני לא יכול לפנות לפאון אותו דבר כמו שאני פונה לקלימלה או לספורי. אני צריך להבין כל אחד מה האופי שלו בשביל לפנות אליו, יש שחקן, ספורי אני יכול לבוא לצרוח עליו, לקלל אותו ברמה כזאתי, כמאמן, ואני יוצא ממנו פי עשר. אני אזרוק הערה, לא במקום לפאון, אני מוריד אותו. אני צריך להבין עם מי אני יכול לדבר, ואיך. אז ירדן ישועה, אתה יודע שאתה צריך ללטף אותו? אז תביא אותו ותלטף אותו, אתה יודע מה אתה תקבל ממנו. אתה יודע מה אתה תקבל שחקן... ממנו, גולים וביצ'וזים. ואם, ואם שחקן אחר בסגל יבוא ויגיד, רגע, אלניב, למה אותו אתה מלטף ואותי לו? למה, למה לא אתה ככה לא... אני חושב, תעצור רגע, אני לא צריך לתת הסבר לאף שחקן. אם אני החלטתי לצעוק על זה ולדבר עם עימו בצורה אחרת, אני לא צריך לתת הסבר אני, לאף אחד. אני, לתת... אני חושב שאם ירדן שועה... היה ממותג בשנה, שנתיים האחרונות, בעצם מהרגע שהוא הגיע לביתר ירושלים, ממותג כשחקן כזה שיודע לקבל ספסל ויודע לקבל למה רוטציה. למה הוא צריך להיות על הספסל? למה הוא צריך להיות ברוטציה? כי הסגל של הפועל באר שבע הוא סגל ארוך, ואם אלעני ברדה ירגיש שהוא לא נותן מספיק באמונים, אז הוא לא יפתח בהרכב, ואם הוא ברכב, לא יפתח בהרכב יהיה בלאגן. אם הוא נותן לי במשחקים, כמאמן. השחקן בא למשחק ונותן לי מאה אחוז ונותן גול ובישול ואפילו לא נותן גול ובישול ועושה פעולות מאוד חיוביות מה אכפת לי מה קורה באימונים אז הוא יהיה פחות טוב באימונים הייתה לי שיחה עם רוני לוי שאני הייתי בן 19-20 משהו כזה לא זוכר אני אחזיר אותך 15-16 שנה אחורה הוא סיפר לי סיפור על ג'ובאני רוסו ואנחנו מדברים על רוני לוי שהוא פדנט ותיקח אותו עוד 16 שנה אחורה זה בכלל אם אתה זז מילימטר אתה מחוץ לקבוצה זה רוני לוי, אתה לא יכול להתעסק איתו, אוקיי? הוא אומר לי שג'ובאני רוסו היה בא שיכור שיכור, אנחנו יודעים כמה ג'ובאני היה אוהב לצאת למועדונים וכמה אוהב את החיים הטובים אוקיי? הוא היה מגיע ככה רוני לא היה אומר לו מילה, הוא היה אומר לי דובב הוא שוטף את הפנים, הוא מתאמן טוב, הוא בא למשחק, הוא הכי טוב על המגרש אז לא הייתי מפריע לו, אולי אם הייתי מפריע לו הוא היה פחות טוב, אם זה אורח חיים שלו וככה הוא חי, והוא מביא את עצמו בצורה הכי טובה למשחק אין לי בעיה עם זה. אז אני לא אומר עכשיו תצא למועדונים ותתנהג uh, uh, בצורה קיצונית, כי גם היום זה הרבה יותר קשה לעשות את זה <אז> עם המדיה ישר, טלפונים, מצלמים אותך והכל אוקיי? אבל ניקח את ירדן שואה, אם אתה יודע שהוא באימון פחות טוב אוקיי? Okay, או יש לו אימונים שהוא הולך בהם, בסדר? יש לך GPS, היום גופיית GPS אצל כולם, מודדים okay. אותך על פי נתונים, והכל זה באמת דרך מחשוב, כמה רצת, כמה לא רצת, כמה ספרינטים, הכל טוב ויפה. בסופו של דבר אתה צריך לתת פס. בסופו של דבר זה נמדד בבעיטה. תביא שחקן שהוא רץ 11 קילומטר, ונותן רק פסים לרוחב, או שתביא לי את ירדן שוע שירוץ לי 8 קילומטר, ויעשה לי צמד. אני אקח את ירדן שוע 100 פעם לפני השחקן שרץ לי 11 קילומטר. מה אכפת לי? יש שחקנים שאני יודע שאני צריך לוותר בשבילם על הגנה בצד שלו, שאני צריך לקחת שחקן אה, כמו גורדנה ולהגיד לו גורדנה תקשיב שירדן בצד שמאל משחק ואתה משחק קשר אמצע שמאל תסגור לי אותו, <coughs> אוקיי? אתה תסגור לי אותו בזמן שהוא לא חוזר להגנה כי אני יודע שאם אני אחזיר אותו להגנה אני אקבל ממנו פחות אז תשאיר אותו תן לו אוויר, תן לו לשחק תן לו לשחק, אתה תקבל ממנו פי עשר יותר ממה שאתה מקבל מהשחקנים היום. אז כן, אני כן הייתי לוקח שחקן שכאילו יש לו סטיגמה טיפה בעייתית, זה לא מעניין אותי בכלל. אם הוא נותן לי מספרים, אם הוא נותן לי תפוקה, אם הוא טוב לי, מה אכפת לי, אני אדע להתמודד איתו. אהבתי את הסיפור הזה לג'ובני, תרשום לך איזה... שג'ובני לא יכעס עליי עכשיו. <laughs> <laughs> לפני שאנחנו נסיים, יש לי איזה, איזה טיפ שאני רוצה לתת לברדה. אני חושב שאלניב ברדה מאוד כנה בניתוח של המשחקים, מאוד כנה במה שהוא חושב, הוא אומר את האמת שלו, אוקיי? יחד עם זאת, אני מבחינה תקשורתית לא הייתי יוצא אחרי משחק כזה ואומר, אני מרוצה ממה שראיתי. כי זה יכול מאוד להיות שהוא התכוון שהוא מרוצה מהגישה. אבל אני לא הייתי, לא הייתי בא ואומר, אני הייתי מרוצה, לא הייתי בכלל משתמש במילה הזאת מרוצה מהסיבה הפשוטה שאי אפשר להיות מרוצה אחרי משחק הזה, אפשר להיות מרוצה רק מהגישה ומהאנרגיות של השחקנים אבל אי לא אפשר להיות מרוצה ולהגיד את זה ככה לדעתי זה משחק, כמו שברק בכר הגדול היה אומר אחרי משחקים כאלה היינו חלשים, לא שיחקנו טוב, לא היינו טובים, יש לנו מלא מה לשפר. הקהל הרבה יותר מתחבר לדבר הזה מאשר לזה שאם הוא היה אומר, אם הוא אומר אני מרוצה ואני מבסוט ויש דברים טובים ואני אקח איתי לא מעט דברים טובים לקראת המשחק הבא, הקהל לא מתחבר למשחק הזה כי הקהל רואה כדורגל. מי רואה, מי רואה את הרעיון של אליניב? <coughs> מי שרואה את הרעיון של אליניב זה לא רק הקהל, זה גם השחקנים. למה לא תגיד לשחקנים בחדר הלבשה? <קח>, קח אותם בחדר הלבשה. לא, ששהגיד, הייתם לא, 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 לא אל, אל תגיד, אל תגיד, אל, זה מה שאני אומר. תבוא לשחקנים, נגמר המשחק? תבוא לשחקנים, תגיד להם, חברים, אני מרוצה מהגישה שלכם? מרוצה מהאנרגיות שלכם? אני חושב שזה נכון, הם אין לא... בעיה, תגיד את זה, אבל אתה חייב להבין, דעת הקהל, אוקיי, ואני אומר את זה, כי אני, בוא, אני, אני עובר... <קח> כמה משחק? 12 שעות מאז המשחק, אני לא זוכר כמה, אבל עברו איקס שעות מסוימות אחרי המשחק, אני פה, כל הוואטסאפ שלי, הוואטסאפ שלי בוער, אוקיי? על הרעיון של אליה? גם על הרעיון אני, אוהדים אומרים, אנחנו מודאגים שהוא מרוצה, איך הוא אומר שהוא מרוצה מהמשחק הזה? יש שיפור. איך הוא יכול, מה הוא רואה שהוא כל כך מרוצה? אין בעיה, אל תגיד את זה, אל תגיד את זה כלפי חוץ. אבל באמת היה שיפור. תשמור את זה לעצמך. לא, בסדר, אני לא אומר, אני לא אומר, ת, תשדר שחור. אבל תבוא ותגיד, תגיד משהו, שאתה יודע מה, אתה יודע, את יודע מה, מה גורם לבכר? לברק בכר לאוהדים להתחבר אליו, הוא היה מנצח 2-1 ביכולת לא גבוהה, מנצח 2-0. מה אומר אחרי המשחק? הוא אומר אחרי המשחק היינו צריכים אי... להיות הרבה יותר טוב, נכון? אבל זה סיטואציה... הוא היה בקבוצה שרגילה לנצח, ואז נכון. שהוא נצח... נכון. נצח למה אוהדי ב... הפועל באר שבע לא רגילים לנצח? בעונה הזאת לא. אבל בעונה שעברה. בעונה הזאת הדברים הולכים קצת יותר קשה. אז אני אומר... הוא לא כי... יכול לגמור את השחקנים. לגמרי. לא לגמור את השחקנים, לבוא להגיד, חבר'ה, אני מרוצה 1, 2, 3, 4, 5, 6, עכשיו אני יוצא מהדלת הזאת. אני הולך לתקשורת ואני אומר להם דברים קצת הפוכים ואתה יודע מה, אם הוא עושה את זה פעם אחת, פעם שנייה השחקנים לא יתרגשו כי יגידו בואנה אליניב עושה את המשחק אני אומר תשחק את המשחק תשחק את המשחק אבל לא כשאין כשאלה ביטחון לשחקנים אתה יכול לעשות את זה כשהשחקן עם ביטחון אז אתה יכול לצאת עליו בתקשורת והשחקן יגיד יאללה בסדר לא ככה אם אליניב היה שומע אותי עכשיו זה הטיפ שאני הייתי נותן לו זה לא להגיד, לא להגיד הייתי מרוצה, ואני יודע שזה האמת שלו ואני יודע שהוא מרוצה, ו, אבל יחד עם זאת, לתקשורת, לרעיון הזה אחרי משחק, אל תגיד את הדברים האלה, כי אני אומר לך, דובב, תראה בקבוצות של האוהדים של הפועל באר שבע. הוא גם יודע שהם לא בשיא, והוא גם יודע שיש הרבה בעיות, הוא גם יודע שזה לא הכדורגל. הוא לא מצפה לכדורגל. הוא יודע, לכדור רגל, הוא, אז, הוא יודע את זה. הוא אני, יודע שהם צריכים לראות הרבה יותר אני טוב. אני אומר, הוא יודע, ואני אני מבין אותו, ואני תדע לך, אני מאוד, מה, לדעתי, אלניב ברדה זה אחד המאמנים, הכי טובים בכדורגל הישראלי. כל משחק הוא הישראל. רוצה לנצח כל משחק, הוא רוצה כדורגל, כל מה שהאוהדים של הפועל באר שבע רוצים, גם הוא רוצה והוא רואה הכל, אוקיי? הוא רואה הכל, וגם הוא לא ימהר מהר ולעשות אה, שינויים. הוא רוצה זמן, הוא צריך זמן, הוא צריך סבלנות, אבל הוא גם צריך להבין שאין פה סבלנות, מה לעשות? זה הכדורגל פה, אתה יודע מה? אתה יודע איזה, איזה תגובות אני רואה על, אה, ב, ב, אצל מכבי תל אביב, אצל אוהדים של מכבי חיפה, אוהדים של קבוצות אחרות, שגם אין סבלנות? מה לעשות? זה ה... או הפועל תל אביב, מה לעשות? אין סבלנות עם הכדורגל הישראלי, אין סבלנות עם המדינה הזאת. נכון. ולכן... יש דברים שצריך לקחת אותם בחשבון, וגם ברמה התקשורתית. שוב, ככה אני מאמין ואומר לאליאניב, אם יש משחק, אם היית, אם זה משחק של אה, אין עוררין, שנתת השגה... הוא ניסה לעשות את זה במשחק האחרון עכשיו, נגד לבסקי. הוא עלה ב-442. הוא הביא נ... שבעה, שמונה שחקנים להתקפה, שמשחק מסכים. קודם הם התקיפו עם שלושה שחקנים בקושי. מסכים בכושי. איתך. זה בלי רמזי. מסכים איתך. אין בעיה, הכל טוב, אבל אתה מסיים משחק. שלא היה טוב ברמת דעת הקהל, עזוב עכשיו אוהדים של... תגיד, אני, ש... אני חושב שהיה תגיד, צריך להיראות הרבה תגיד, יותר טוב, תגיד, אני יודע שאנחנו תגיד, לא תגיד נראים פה... תגיד, אני לא בו. מרוצה, שיחקנו חלש, תגיד, היינו חלשים, יש מה הרבה... אבל הם היו חלשים ב-25 דקות הראשונות. לא הראשון. משנה, לא מש, זה מה שאני אומר, גם אם אתה חושב שלא היית חלש, תגיד, הייתי חלש. תגיד, לא שיחקתי טוב. הקבוצה לא הייתה מספיק טובה, הקהל מתחבר לדברים האלה, הקהל של, של הפועל באר שבע, אחרי דבר כזה, רואה אותו יותר גנב דעת, אם אני עכשיו שם לך על המאזניים, אה, אה, גונב דעת קהל, או נותן ביטחון לשחקנים, יעדיפו שהוא ייתן יותר בראש, בתקשורת, לקבוצה שלו עצמו, אוקיי? יותר קל כשקבוצה נעצה. מאשר קבוצה שיבוא נצא... ויגיד אני... ברור שזה הרבה יותר קל, ברור, נו, ברור שזה הרבה יותר קל, אין, אין פה שום שאלה. הוא צריך למצוא את האיזון בין אבל זה. אבל אני אומר, אתה חושב משהו אחד? לתקשורת יהיה יותר תקי וזה לא יהרוס לך. הרי אני, אני חושב שאני, אם אתה שואל אותי, הסיבה הזאת שהוא בא ואומר, שהוא היינו טובים... שהוא מרוצה בכמה דברים, זה כדי להוריד את הלהבות שעכשיו האוהדים של הפועל באר שבע, בכל מדיה אפשרית, פי, בכל מקום, הבא. בכל... בדיוק. ויחד עם זאת, כשאתה אומר שהיית מרוצה, אתה עושה בדיוק את הנזק ההפוך. <אח> אתה עושה בדיוק את הנזק ההפוך, לך תראה את התגובות, ואתה לא מבין. אמרתי את זה בדיוק לרוני לוי כשהוא היה מאמן הפועל באר שבע. אמרתי לו בשיחות סגורות שלי איתו, אמרתי לו, רוני, אתה לא מבין שאם אתה נותן משחק לא טוב, אפילו שהיית מבסוט מהעבודה, מהלחץ, מהגישה, מכל אחד עשר השחקנים ששיחקו ועוד השחקנים שעלו מהספסל, אתה מרוצה מכולם. אם המשחק לא היה טוב, ברמת הדעת הקהל, וברמת הצופה מהבית, לירות. אם אתה, אתה רואה, אל תגיד את זה. ובסופו של דבר, אגב, גם ברק בכר, הגדול, בעונה הזאת שהוא עזב את הפועל באר שבע, כשלקבוצה לא הלך, ולא הלך לא משחק אחד, לא איזה נפילה או מעידה, כשלקבוצה לא הלך כמה וכמה משחקים ברצף, ואתה רואה שהקבוצה כבויה ואנמית ואפורה, הקהל, התח... הקהל הגיב בדיוק כמו שהוא, כמו שהוא מגיב עכשיו. שהוא אומר בואנה, מה זה הוא התחיל לחרטט, הוא התחיל לזה, מה, מה הוא עיוור, מה הוא לא רואה, ו, וברק בכר אחרי שלוש אליפויות עצום, איזה מעמד היה לו פה, אתה מבין? וזה משהו שאני אני מקווה בשביל להניב, כי אני, אני מאוד מעריך אותו, ואני חושב שהוא מאמן ענק, והוא מבין מלא בכדורגל. ואני חושב שכאיש מקצוע הוא איש מקצוע כל אותם אוהדים שמבקרים אותו ומדברים על תבניות, לא תבניות, לכו תראו עליו. את האמונים שלו, תראו את האמונים, לדעתי טופ אמונים בכדורגל הישראלי היום, אז שווה מאוד, כאילו, שווה מאוד במקום לדבר ולברבר, גם לבוא ולראות, כי אני עושה את זה. ו... ואם הייתי יכול להגיד לתת לו טיפ, זה לפעמים קצת תוריד את ה... כי אני אומר לך, אני, אני לא אומר את זה סתם. אוקיי, אני לא אומר את הוא זה סתם. הוא צריך לאזן את הדברים. בין, אה, כמו שאתה קורא לזה, ואני פחות אוהב, גניבת דעת קהל, לבין ביטחון אה, לשחקנים. הוא צריך לאזן את זה, הוא יכל לבוא ולהגיד, אה, אני יודע שאנחנו עדיין לא נראים כמו שאני רוצה, במשחק ההתקפה הוא עדיין לא מה שאני מצפה. אבל עדיין כן, היו דברים שהם נראו הרבה הרבה יותר טוב, בטח ב-25 דקות הראשונות, ובטח אם היה נכנס גול, אז אין לי ספק שהדברים היו נראים אחרת. טוב, אה, דובב, אה, אני חושב שאנחנו לקראת... אה, וואו, הגזמנו פה נראה לי, מה... כמה, אנחנו שעה 0, אה, שעה 0.7? <אף> לא סיבכנו אותך פה, נכון? <laughs> טוב, אה, אז... יום חמישי הקרוב, אה, לבסקי סופיה בבולגריה, הולך להיות משחק אה, סופר קריטי וקשה אני חושב. פגעתי במשחק הראשון, תיקו. אמרת תיקו? אמרתי תיקו. באמת? מצולם. אוקיי, תקו. אוקיי. יש לנו את זה? אחרי זה, אחרי זה. אה, אם אנחנו קצת ניכנס אה, למוחם של... אה, איך קוראים לאלה שבוח, שבוחנים את היחסים לווימן? איך זה? מומחה ווינר, בוא נהיה אנחנו מומחה הווינר, יחסים למשחק של הפועל באר שבע נגד לבסקי סופיה אין לנו יחסים עדיין אז אני גם כן תודה קצת מהאמורים של החברים הייתי שולח ווינר פעם בוא ננסה לחשוב את היחסים של המשחק אני אגיד לך מה אני חושב אוקיי תיקו עזוב, עזוב, תגיד לבסקי סופיה, מה היחס? אני חושב שזה עניין של חמישים, חמישים. לא, עזב אותי עכשיו, תן לי יחס, שתיים, שלוש, חמש, אחד, תשע. אין... אני אזרוק מספר, אני אזרוק מספר. בוא נלך על אחד, אחד, שמונה. אחד נקודה שמונה, אני אומר יחס של לבסקי בבית, אחד, תשע. תיקו. שתיים ושלושים. בגלל הסיכוי להערכה. ניצחון של הפועל באר שבע, שלוש. גם שתיים ושלושים. וואלה. כן. Okay. אוקיי. Okay. מה אנחנו מאמורים למשחק הזה? בין שמו עוברת? אני תיקו ובאר שבע עוברים בפנדלים. עוברים? כן. פנדלים. לא יודע אם זה כזה טוב לקבל את פרנקפורט אחרי זה. כן, לא, תשמע, לא דיברנו על פרנקפורט. אבל, בסדר, עזוב את פרנקפורט. כי אנחנו לא מאמינים ש... עזוב רגע את פרנקפורט, בוא נתרכז בלבסקי. הם צריכים קודם כל לסיים את העבודה שם, אחרי זה נגיד. בפרנקפורט. אני אתן הימור אני לא אתן הימור, לא יודע. תודה, אני אלך על תיקו, אני אלך על הערכה. אחרי זה אני לא יודע מה יהיה. טוב, למעלה משעה חברים, תודה רבה. תודה רבה אופק שדה שהיית איתנו כאן על כל ההפקה הטכני, סטטיסטיקות, נתונים וכולי. דובב גבאי, שוב תענוג. תודה רבה. מן הסתם אנחנו ניפגש גם בשבוע הבא. מתקרבים גם כן לפתיחת הליגה. הפועל באר שבע מתקרבת לפתיחת ליגת העל שלה עם כל הבלגן והרעשים. נקווה גם כן לבשורות טובות, תודה רבה שהייתם איתנו כאן למעלה משעה, ניפגש בפרק הבא אחרי משחק הגומלין של הפועל באר שבע נגד לבסקי סופה בבולגריה, שיהיה לכולכם אחלה שבת, יאללה ביי.